תעודת הוקרה ראשונה מוענקת לאביחי זיו מבית הכנסת שירת עמית על זכייתך במקום הראשון בחידון התנ"ך העירוני לבתי כנסת בסימן ארץ ישראל לנצח נצחים. מירם פארמר. טוב, תעודת הוקרה נוספת מוענקת למתן ברוכי, בית הכנסת שירת עמית, על זכייתך במקום הראשון בחידון התנ"ך העירוני לבתי כנסת בסימן ארץ ישראל לנצח נצחים לשנת תשפ"ד.